השאלה שהיא שאלה שחוזרת הרבה פעמים בשנים האחרונות, אבל גם בתקופות ישנות נשאלה, היא עומדת בדרך כלל בסגנון הזה, אישה שזינתה, נטמעה, היא יודעת את האמת, לפעמים יש גם אדם שלישי שיודע את האמת, כלומר עד שיכול להעיד, ויש כמובן הבעל בתמונה שהוא עוד לא יודע כלום. והשאלה מתפצלת לכל אחת מהדמויות האלה. העד, אם יש כזה, האדם השלישי, שיודע שאישה זינתה, האם חובה עליו לספר, האם הוא צריך לספר, ואם כן, למי? לספר לאישה שהיא חוטאת והיא צריכה להגיד לבעלה, להגיד לה את זה, או ללכת לבעל ולהגיד לו שאשתו זינתה. זו השאלה ההלכתית שהעד שואל, האדם השלישי. האישה שואלת את עצמה, האם אני צריכה לספר לבעלי על המעשה? וכמובן שהיא גם צריכה לשאול את עצמה מה עליה לעשות על פי דין, האם היא יכולה לחיות איתו או לא. והבעל, האיש, אם הוא לא יודע, אז הוא לא יודע. אבל אם הוא יודע, או אחרת, נתחיל צעד אחד קודם, לפני שהוא יודע. אם הוא שומע את הסיפור, כיצד הוא צריך להתייחס לסיפור? מה נכון לעשות? האם הוא צריך להשתדל להאמין? האם הוא צריך לסרב להאמין? האם זה בכלל תלוי באמונתו? ואם בסופו של דבר הוא מאמין, מה עליו לעשות? זה, נגיד, אלה השאלות. לדאבון לב הרבה פעמים, או לא יודע אם דאבון לב, בסוף זה לדאבון לב, הרבה פעמים שאלות כאלה נשאלות דווקא על רקע של אנשים שבעבר חיו בחטא, והם כעת בתהליכי תשובה ותיקון, הם רוצים לחזור לחיות חיים כשרים, פתאום הם מבינים שאותו שלב בחיים שבו הם חיו בחטא, שאישה בגדה בבעלה, אז יכול להיות שאוסר עליהם להמשיך לחיות ביחד, אבל הם כבר עשו תשובה וכבר השלימו ביניהם וכבר יש להם ילדים וכו' וכו'. עכשיו השאלה, מה נכון לעשות? האם העובדה שהאישה חטאה פעם, יכול להיות שחטאה פעם, חטאה הרבה פעמים, האם היא תעיב על האפשרות של המשך הנישואים? האם היא צריכה לספר לו כמו ששאלנו? האם התוצאה היא בהכרח גירושין? האם אין תוצאה אחרת? וזה, בוא נגיד, השאלה בסגנון, בסגנונות שונים, כך עומדת השאלה הרבה פעמים. כמו שסיפרתי את המדי שיעור א', אני יכול להיות שלפני 20-30 שנה, היה נראה לי שאלות רחוקות של, אני יודע, מאיזה ספר רחוק, אני יודע, של כתב או סדרת טלוויזיה, או דברים שלא שייכים לעולם שלנו, אבל גם אני בעצמי נתקלתי בשאלות כאלה בשנים האחרונות, לא שהן תדירות ונפוצות במקומותינו, את זה אי אפשר לומר. אבל במיוחד בעולם של אנשים שנמצאים בעולם של תשובה וכו', שם זה מאוד נפוץ, וגם בעולם שלנו, כמו שרואים גם אצל בעלי התשובות, בשולחן ערוך התעסקו בזה, גם בעולם של אנשים יראי שמיים, היו מעילות, בגידות, נשים חטאו עם גברים, והשאלות נשאלו. גם אם זה לא נפוץ, בעולם של יראת שמיים זה בוודאי קורה. זו השאלה ההלכתית. השאלה הזאת מעוררת, השאלות הללו מעוררות חקירות מהותיות, או שאלות כבדות משקל, גם בסוגיות הלכתיות שאנחנו עוסקים בהן, וגם בסוגיות, נקרא להן מהותיות, שעוד מעט נברר אותן. אבל נתחיל עם מה שברור. כלומר, מה שאנחנו יודעים, אחר כך נברר את מה שאנחנו לא יודעים. כלומר, מאיפה לגשת לסוגיה? אנחנו ניגשים לסוגיה מתוך מסכת סוטה. מסכת סוטה, הכלל הוא, וזה אנחנו יודעים, שאישה נאסרת על בעלה על ידי כינוי וסתירה, או על ידי עדות ברורה על זנות. אין דרך אחרת. או שבעלה כינה לה ונסתרה, ואז היא נאסרת בגלל הסתירה, אם בית המקדש קיים, משקה אותה והתברר הדבר, ואם לא, אז היא אסורה לו. הסתירה אוסרת אותו, כמו שכתוב בגמרא בדף בית עמוד בית, ועוד מקומות. אם באו שני עדים שהיא זינתה, אז ברור שהיא נאסרת. זה מובן. גם לפי מסכת סוטה וגם לפי הרבה מקורות אחרים.
את זה אנחנו יודעים, אלה הדברים הפשוטים. יש עוד מצבים שהם פחות פשוטים, אבל גם להם יש מקורות, חלקם במסכת סוטה, כתובות, יבמות, קידושין, שבהם אישה תאסר על בעלה לא על ידי מסלול כינוי וסתירה, ולא על ידי מסלול של שני עדים על זנות. המצבים האלה נזכרים למשל בגמרא בכתובות דף עין בית. אז הגמרא מדברת על אישה שעוברת על דת משה ודת יהודית. זה לא כינוי וסתירה, זו גם לא זנות. ועם זאת, עוברת על דת משה ועל דת יהודית, נאסרת על בעלה ויוצאת בלא כתובה, כפי שמפורש במשנה. אז זה מצב אחד. הגמרא ביבמות דף כ"ה מדברת על אישה שנוהגת בפריצות, עושה מעשי כיעור, וגם זו עילה לגירושין ולאיסור. בסוף קידושין, כן, בסוף גיטין. גמרא בדף צדיק, ממש בשלהי מסכת גיטין, עילות גירושין, מחלוקת התנאים, זה מתי מותר לגרש. אבל רבי מאיר, דבריו המפורסמים, המשל על שלוש מידות באנשים, הזבוב והמשקה, כן, זוכרים את המשל, והמצב השלישי הוא זה אדם שאוחז בזבוב, מוצץ אותו ואחר כך זורק ושוטה, כן, זאת האפשרות השלישית. והנמשל, שלא יכול להיות שאישה תחיה עם בעלה אם היא יוצאת ועושה מעשים של פריצות בשוק עם גברים, רוחצת עם אנשים, נזכר שם, דברים דומים. במקרה הזה מצווה עליו לגרשה, כך לשון הגמרא שם, תלבט עם חובה לגרשה, מצווה לגרשה. כלומר, יש עוד קשת של מצבים שאפשר לקרוא להם מצבי פריצות או התנהגות מכוערת ברמה הציבורית, שאף על פי שאין לנו כינוי וסתירה מצד אחד או זנות, כינוי וסתירה וזנות הם כמובן קשורים, כינוי וסתירה הוא חשד לזנות, אז אדם חייב לגרש את אשתו. כל זה אנחנו יודעים, אלה הם הנתונים הברורים. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לברר בשיעור הזה, זה את כמו שפתחתי, כן? את השאלה שבה פתחתי, שבה אין כינוי וסתירה, הבעל לא קינה לאשתו והיא לא נסתרה עם אדם שהוא קינה לה, אין לנו עדות ברורה על זנות, וגם אין לנו ידיעה ברורה, לא לנו, לא לבעל, כן, לא לאף אחד, על מעשי פריצות מובהקים שהאישה נוהגת בהם. כל מה שקרה, קרה בחדרי חדרים. אנחנו יכולים לסמוך על אחד משני מקורות, או על אדם שלישי שבא ומעיד, עד אחד, אם שני עדים אמרנו שני עדים קשרים, אז ברור שהיא נסרת, זה זנות, כן, אין ספק. אבל בא רק עד אחד, והעד הזה יכול להיות גם ילד, אישה, גוי, עבד, שפחה, כלומר גם עד פסול. הוא לא חייב להיות עד כשר. אז זה מצב אחד, כן, שיש עד. מצב השני, האישה בעצמה יודעת, והיא שואלת את הרב, היא שואלת את בית הדין, מה עליי לעשות? האם אני צריכה לספר לבעלי, או אני לא צריכה לספר לבעלי, ומה יהיה הדין במקרה שבו היא תספר, אחרי שנשאלת השאלה אם כן או לא, מה תהיה התוצאה ההלכתית. כלומר, כל מה שיש זה... זה עדות או מפי בעל הדבר עצמו, האישה, או מפי אדם אחר שהיא בדיני עדות איננה מספיקה. והשאלה אם דבר כזה יש לו תוצאות הלכתיות, ושוב איך צריך לדון בו במצבים שונים. זה מה שיש לפנינו, זאת נקודת המוצא של השיעור. בעצם רוב הדיונים, ויש רבים כאלה, דברי הראשונים ועוד יותר באחרונים, פוסקים, סביב הסוגיה הזאת נעים סביב שלוש סוגיות. שלוש סוגיות בשס, נעשה סדר עם זה, שתיים בעיקר, ואחת שאני תורם, כאילו תרומה קטנה לדיון היום, אבל שתי סוגיות עיקריות ועוד אחת, נקרא לזה כך. סוגיה אחת היא הסוגיה בסוף נדרים, בגמרא בדף צדיק, משנה ראשונה או משנה אחרונה, האומרת טמאה אני לך, כן, כך כתוב שם, אסורה על בעלה ותצא, בלא כתובה, זו משנה ראשונה. אבל משנה אחרונה אמרו חכמים, כדי שלא תיתן אישה עיניה באחר, ותשתמש בשקר, כן, תבדה שקר ותאמר, נתמיתי לאדם אחר, כן, זיניתי עם אדם אחר, אז אמרו שלא מאמינים לה, ואף על פי כן היא מפסידה את כתובתה, שהרי לעניין הפסד הכתובה היא הודתה הודעת ממון, שהיא פתורה. אבל היא לא נאסרת. בת חכמים פסלו את אמינותה. זה מקור אחד. המשנה שם במפורש עוסקת במקרה שבו אישה באה ואומרת,
טמאה אני, כן? זה הנושא, הנושא שאנחנו מדברים עליו. אבל מה לא כתוב שם? מה שלא כתוב שם, זה מה קורה אם היא באה לשאול אותנו לפני כן, אם היא צריכה בכלל להגיד את זה או לא. זה לא כתוב. שאלה שנייה, שלא כתובה שם, מהי עמדת הבעל בסיפור? המקרה כמו שהוא לפנינו במשנה, אישה אומרת, אישה באה ואומרת, טמאה אני לך לבעלה, וחכמים אומרים שהיא לא נאמנת, שמא נתנה עיניה באחר, הרי תקנה זו באה להגן על הבעל, כן? שהוא יצטרך לגרש אותה על כורחו. אבל אם הבעל בא ואומר, אני מאמין לה, מה יהיה הדין אז? כן? זה לא כתוב במשנה. מה אם הבעל יאמין לה? אומר, אני מאמין לה. בסדר? אם הוא מאמין לה והוא לא רוצה לחיות באיסור, הוא צריך לגרש אותה, אז למה האם התקנה תפעל? למה שהיא תפעל? הרי התקנה משמעותה שאנחנו אומרים, לא, אנחנו לא מאמינים לה, כי יכול להיות שהיא מנצלת את החלון הזה, את פתח היציאה הזה, ובודה שקר, אבל אם הבעל מאמין, שייך את התקנה, אפשר להפעיל את התקנה, מה יהיה הדין אז? שאלה שלישית, שואלים הראשונים, התוספות והר"ן, תכף נגיע לשם, רק אני סוקר כרגע את הנתונים, תוספות, ר"ן וגם אחרים, אני אתייחס לתוספות ולר"ן, שם רוב הפוסקים נעים סביב דבריהם, הם שואלים, בסדר, אתה אומר שהאישה אינה נאמנת מבחינת הבעל, מבחינת דינית ומשפטית, הוא לא חייב לגרש אותה, אבל כלל הוא בידינו, שאדם אוסר על עצמו כל דבר שהוא חושב שהוא אסור, שווה הנפשא חתיכא דאיסורא, כלומר, אם אדם מאמין שמשהו אסור, והוא אומר שהוא אסור, כלומר, ואישה באה ומספרת, אני נתמתי, זיניתי, בזמן היותי אשתי עם אדם אחר, אז היא יודעת לפי דעתה מהי האמת. גם אם זה לא קביל מבחינה משפטית, וגם אם חכמים אומרים שהם חושדים בה, היא צריכה להיות אסורה. אם היא אסורה, איך אנחנו מתירים אותה? איך אפשר להתיר את האסור? איזה תקנת חכמים יכולה להתיר איסור? ואיסור איסור דאורייתא. נסתרה והיא נטמאה, אסורה לבעל ולבועל. נכון? ודאי שזנות אוסרת. כמעט צבא ערווה דבר. אז לכל השאלות הללו אין תשובה. ומפורשת בסוגיה, וסביבם נעים הרבה דברי ראשונים ואחרונים, לדעת מה עלינו לעשות בסיטואציה שבה דיברנו. האם בכלל היא צריכה לספר? אם היא מספרת, מה נגיד לה, מה היא צריכה לעשות? הרי היא יודעת את האמת, בלי קשר לתקנה, ומה ההשפעה של עמדת הבעל, מאמין או לא מאמין, על הדין. בסדר? זה השאלות שעולות מתוך הגמרא, המשנה, בנדרים, דף צדיק, בדיוני הראשונים, תוספות והר"ן בעיקר. זה מקור אחד. מקור שני, גמרא בקידושין, סמכוו עמוד א'. גמרא שלא נתתי לכם לקרוא, כי זה היה מחלה את כל הסדר, אבל לפני כן, רגע לפני האיבאיה שנזכרת שם בגמרא, ישנם שלושה דינים שאמר אביי, ורבא לא חולק עליהם, כן, במקרה שלנו רבא חולק, אביי אומר שלושה מקרים שבהם בא עד ואומר לאדם, עשית עבירה, כלומר, או קרה משהו במציאות. למשל, הוא אומר לו, אכלת חלב. ואם ה... איש שותק, מאמן, אומר לו שורך נרבה, כן? על ידי אדם, ואז דין השור שהוא פסול להקדש, אי אפשר להקדיש אותו, נאמן, אם האדם שותק. כלומר, כמה מקרים שבהם בא עד, ואם בעל הדבר שותק, אז עדותו של העד מהמנה, וחלים עליו האיסורים, התוצאות, הוא צריך להביא קורבן, או השור נאסר, או כל דבר שקורה שם. אחרי שלושת המקרים האלה, הגמרא עושה צריכותה, ואז היא מעלה איבאיה, איבאיה להו, אם בא עד וסיפר לבעל שהאישה זינתה, מה הדין? בזה נחלקו אביי ורבא. שונה משלושת המקרים הראשונים שרבא לא חלק, כאן רבא חולק. אביי אומר נאמן, חלק מהנוסחאות בגמרא כתוב, ככה תוספות לפניו, היא, כלומר זה אותו דין, בדיוק כמו הדינים הקודמים, כמו שהעד נאמן בשלושת המקרים הראשונים, הוא נאמן גם כאן, וזה אומר שאם בא עד ומעיד על זנותה של אישה, והבעל שותק, אז העד נאמן. אמינים לעד שהיא זינתה. התוצאות, כמובן, אסורה, גירושין, ברור. היא לא מפסידה את כתובתה, כי אין שני עדים. דבר שבממון צריך שני עדים, אבל איסור הוא איסור. רבא אומר אינו נאמן, למה? אין דבר שבערווה פחות משניים. כן? כל דיני ערווה צריך שני עדים כדי לקיימם. שתי שאלות גדולות וקשות שואל תוספות שם בסוגיה, והדיון בהם והתשובות האפשריות עליהם הם הבסיס השני לחלק גדול מהדיונים בסוגיה שלנו. שתי השאלות הן כך. שאלה אחת,
שלכאורה דברי אביי הם סותרים את כל מסכת סוטה, פחות או יותר. כן, זאת השאלה הראשונה. שהרי מה אביי אומר? שאם בא עד אחד ועיד שהיא זינתה, אז העד נאמן. והרי משניות מפורשות במסכת סוטה וכל המהלך, שאין אישה נאסרת לבעלה אלא על ידי כינוי וסתירה, ורק אם בא עד אחד אחרי כינוי וסתירה, והעיד שהיא נתמת, אינה שותה ומוציא אותה. אבל עד אחד לבד בלי כינוי וסתירה שיהיה נאמן, מן דחר שמי, ולהפך, סותרת מכל מה שהמשנה בסוטה אומרת. איך אפשר להאמין לעד? אז מה, על יסוד מה הוא מחדש חידוש כזה שסותרת כל דברי התורה? הרי כמה לימודים עושה הגמרא, כן, בדף ב' עמוד ב', דף ג' עמוד א', שכולנו למדנו כדי להוכיח שעד אחד נאמן אחרי כינוי וסתירה, נכון? שכב איש אותה שכבת זרע ונעלה מעין אישה ונסתרה והיא נטמעה ועד אין בה והיא לא נתפסה, עד אין בה. שתיים יש בה, אבל אחד יש בה אחרי כינוי וסתירה, והגמרא בעצמה שואלת, תנא דרבי ישמעאל, דף ג' עמוד א', מפני מה האמין התורה עד אחד בסוטה, מפני שכינה לה ונסתרה ורגליים לדבר. נכון? ככה הסוגיה אומרת. עד אחד בא, אין לו רגליים לדבר, אין לו כינוי וסתירה, וזה לא מה שהפסוק אומר, והבאי אומר שהאישה נפסלת על ידי עד אחד. איך אפשר להגיד דבר כזה? זה שאלה תוספות, שאלה תוספות אחת, שהיא באמת שאלה קשה מאוד. תכף נאמר את תשובתו, אבל באמת זה, הדיון כאן הוא יסוד גדול לכל הסוגיה. והשאלה השנייה שתוספות שואל על רבה. רבה אומר דבר שבערווה הוא, ואין דבר שבערווה פחות משתיים. כן? אז לכן, כיוון שזה עדות על דבר שבערווה, אז אין דבר שבא פחות משתיים, ואי אפשר לקבל עדותו של עד אחד. בסדר, זה אנחנו יכולים לקבל, אבל שואל תוספות, אבל הבעל הרי שותק. ושתיקתו אומרת שהוא לא מתווכח עם העד, כלומר הוא מקבל את דבריו, הוא מאמין לו. שב הענף שחתיך די סורה, בלי עדים, לא קשור לעדים. אם הוא מאמין לעד, כלומר הוא סובר, הוא מאמין, שאכן אשתו זינתה, אז אשתו אסורה בלי קשר לעדות. היא אסורה כי הוא מאמין שהיא אסורה. ואנחנו יודעים שכל אדם שסובר, כאילו שמאמין שזוהי האמת, לפי האמת יש איסור, אז הדבר אסור עליו בלי קשר לנתונים משפטיים. יכול להיות שזה לא ניתן להוכחה, ואין לזה תוקף, ואין לזה השלכות ממוניות ופליליות וכו', ברור שלא. אבל הוא מאמין שהיא אסורה, אז היא אסורה אם הוא לא מתווכח. הרי הסיפור הוא שהוא לא מתווכח, הוא שותק. הגמרא מביאה מעשה בסמיה שהיה תנה לפני שמואל, היה אומר את המשניות, כן, עיוור אחד, וביום אחד הוא אחר להגיע לבית המדרש, השמואל שלח שליח, העיוור בא מדרך אחת, השליח הלך מדרך אחרת, השליח הגיע הביתה ותפס את אשתו מזנה עם מישהו. בינתיים העיוור הגיע לבית המדרש, והשליח בא וסיפר לו בהתרגשות שהוא מצא את אשתו שהיא מזנה עם אדם אחר. ככה הוא סיפר לעיוור. ובא העיוור לשמואל, ואמר לו, מה אני צריך לעשות? כן, מה הדין שלי? עכשיו, מדובר בשליח ששמואל שלח מבית המדרש, אחד מתלמידי החכמים, באדם כשר, אין לו שום אינטרס, אם הוא מכיר אותו חבר שלו, חברותא שלו 20 שנה, בסדר? אפשר לדמיין כל מיני דמיונות, או שזה היה אחד מהמוראים הגדולים שלמדו אצל שמואל, אתה יודע, אפשר לחשוב מי זה יכול להיות, השליח הזה, כן? לא יודע, רבונה, מי יכול להיות, כן? אפשר לחשוב על אחד מתלמידי שמואל, כן? שבא ואמר את הדבר, והוא אומר את זה לאותו, וראיתי בעיניי שאשתך מזנה. אז אומר, שואל תוספות, נו, שב ענף שחתיך את איסור, הוא מאמין לו, מה, יש ספק שהוא לא מאמין לו? הוא ודאי מאמין לו. אז למה אישה לא אסורה לו? אז באמת, הגמרא אומרת כך, אביי אומר, איך מסבירים את זה? הרי הסיפור הוא סיפור אמיתי, והבעיה שואלת רבה, למה אתה לא פוסק כמו שמואל? כן, זה שמואל אמר שמאמינים לו. מסבירה הגמרא שכך היא המחלוקת בין הבעיה לרבה. חשוב מאוד לענייננו. הבעיה אומר ששמואל אמר לו, אם העד הזה הוא עד כשר, אז אתה, האישה נאסרת עליך ואתה חייב לגרשה. השאלה היחידה, כלומר, אם מהמן לך, מה זה מהמן לך? הכוונה שהוא לא גזלן, שהוא לא אדם פסול. אתה לא יכול לדעת מה האמת, אבל אתה יכול לדעת אם העד הוא עד כשר. אם העד הוא עד כשר, אין סיבה לחשוב שהוא שיקר, אז חל עליך האיסור, על פי עדותו של אותו עד. רבה מסביר את דברי שמואל ואומר, אם האמן לך, הכוונה, אם העד הזה מוחזק לך שנאמנותו היא כמו שני עדים, כלומר, בריא לך הדבר וודאי לך לגמרי, אז אסור. ככה דברי רבה. כלומר, באמת בדברי הגמרא יש מקום לכך שאם הבעל מאמין לגמרי, מתוך שבריא לו, שהעד הזה לא ישקר
ושהוא לא יגיד שום דבר שאינו מדויק עד הסוף. אז גם רבא מודה שבמקרה כזה, האישה תהיה אסורה לבעלה על פי אמונתו של הבעל. לא בגלל שהעד העיד, אלא בגלל שהבעל האמין. כן? זה כתוב גם בדברי רבא. אבל תוספות בכל זאת שואל, נגיד שהוא לא יודע שהוא צדיק הדור, אני יודע משהו כזה. אבל סתם סיפור פשוט, אין לו שום סיבה לחשוד בעד. העד הוא עד כשר, והוא מקבל את עדותו. ברגע שהוא שותק והוא לא מתווכח, למה לא נאמר כאן מכוח הודעתו, שווה נפש חתיך די סורה, וצריך לומר שאלה של תוספות מבוססת על הנחה, על הנחה מוקדמת, מה שאמרתי, יש שלושה מקרים לפני כן. בשלושה מקרים לפני כן, נגיד, שבא עד והעיד, שאומר לאדם, אכלת חלב. כדי שאדם יצטרך להביא קורבן, הוא צריך לשתוק ושתיקתו כהודעה שהוא אכן אכל חלב. כי כתוב, הוא הודה עליו חטאתו אשר חטא. צריכה להיות לו ידיעה עצמית. לא מספיק שמישהו אחר אומר לו. הוא צריך לדעת. אז בשני עדים זה כמו שהוא יודע, אבל בעד אחד זה לא נקרא עדות. אז שתיקתו נחשבת כהודעה. אז תוספות שואל, הרי רבא מודה לאביי בכל המקרים הקודמים ששתיקה כהודעה. אז למה כאן השתיקה שלא נחשבת כהודעה? כן, זו השאלה השנייה של תוספות. זה המקור השני, זה גמרא בקידושין. תכף נברר את הדברים עוד יותר. המקור השלישי, הבסיס השלישי של הדיון, זה אני תורם ככה בתוך השיעור, זה המשנה בדף למד א' עמוד א' בסוטה. כיוון שסוטה אנחנו לומדים, אז נשקיע 5 דקות בקריאת הסוגיה שמה. סוטה למד א' עמוד א' במשנה. מי שכינה לאשתו ונסתרה, אפילו שמע מעוף הפורח, יוציא וייתן כתובה, דברי רב אליעזר, רבי יהושע אומר, עד שיסו וייתנו במוזרות, מוזרות בלבנה. כן, יהיה אשר יהיה. ככה המשנה שם אומרת, ואחר כך בא הדין של עד אחד שאמר ראיתי שנטמאה אחרי כינוי וסתירה. המחלוקת הזאת בין רבי אליעזר לרבי יהושע הייתה קשה מאוד בעיני כל הראשונים. שהרי רבי אליעזר ורבי יהושע נחלקו במשנה הראשונה. רבי אליעזר במשנה הראשונה אמר שלעדות על סתירה די בעד אחד או אפילו מפי עצמו. רבי יהושע אמר שצריך שני עדים. כל הראשונים תוכלו לשאול, אז מה עכשיו אתם חוזרת ונאורת מחלוקת שכבר הייתה במשנה א' בפרק 5, וגם למה הם לא אומרים אותו דבר שהם אמרו? כאילו למה יש כאן, מה זה אוף פורח? זה גם ביטויים זרים, מוזרות בלבנה, עד אחד, שני עדים, עד פסול. תגיד, תדבר בשפה רגילה, ביטויים זרים שאין בשום מקום אחר, חוץ מאשר במשנה הזאת, כן, בשפת המשנה. אז למה, מה המחלוקת הזאת? יש כמה וכמה פירושים בקיצור נמרץ. שאלה אחת שנחלקו בראשונים, עם מה נושא המחלוקת, על מה הוא שומע מעוף הפורח, או מה נודע ממוזרות בלבנה, מה הנושא? 3 פירושים. רש"י אומר, זו עדות על סתירה, בדיוק מה מחלוקת במשנה הראשונה. תכף נחזור לרש"י. כלומר, הוא יודע מעוף הפורח, יהיה עוף הפורח אשר יהיה, או הוא יודע מהנשים הטובות והורגות, הוא יודע מהם, שמע מהם שהן מדברות על זה שהאישה נסתרה עם איש שהוא קינה לה לפני כן. כך רש"י מבין. הרמב״ם, ועוד ראשונים, רבנו חנן אלא מאירי, בעקבות הרמב״ם, מבינים שמה שהוא שומע זה עדות על טומאה, על זנות. כלומר, היה כינוי, היה סתירה, ועכשיו הוא שומע עוד קצת. זה מחלוקת אחרת. נכון, העמדות ממשיכות, הן מקבילות. רבי אליעזר מקל מאוד ואומר שאפילו עדות קלה מאוד, ראיה, לא עדות, ראיה קלה מאוד מספיקה עוף הפורח. רבי יהושע אומר צריך יותר, שמועה נפוצה, מבוססת. אבל הנושא הוא טומאה. תוספות מבין שזו אפשרות שלישית, שמדובר כאן בראיה או בשמועה על פריצות, כמו הסוגיות בסוף קידוש, כן, שאישה פרוצה או ביבמות שהזכרנו קפה. עדות על פריצות זה נושא אחר, כי אם זה טומאה או סתירה, אז למה שיחלקו על זה כבר? יש משניות אחרות שמדברות על עדות טומאה וסתירה, ולמה שתהיה עמדה אחרת? זה על מה נחלקו. אבל השאלה החשובה יותר זה מה טיבם של הראיות האלה. עוף הפורח ומוזרות בלבנה. מה זה שני עדים אנחנו יודעים? מה זה עד אחד אנחנו יודעים ומה תוקפו אנחנו יודעים? מה זה לשמוע מעוף הפורח או לשמוע מוזרות בלבנה? בעניין זה יש מחלוקת נוספת, עקרונית בין הראשונים, ונגיד 3 דרכים. יש לראשונים להציע את הראיה המוזרת. תוספות שכבר הזכרתי אומר שבעצם אנחנו לא כל כך עוסקים כאן בראיות, אלא במציאות ממשית, חברתית. האישה מתנהגת באופן מסוים שכולם מדברים עליו. כאילו זה תופעה חברתית, הפריצות, כן, או משהו מעין זה. וזה מה שנחלקו רבי אליעזר ויהושע, אם זה אוסר אותה או לא. כשכולם מדברים על אישה שהיא עושה ככה וככה, אז הוא צריך להוציא אותה, הוא לא יכול להשאיר אותה אצלו, כי לא ראוי שאישה שכולם מדברים עליה שהיא פרוצה, תהיה אשתך, כן, מצד הפרסום של הדבר, מצד פריצותו, או מצד שמכוער הדבר, כלשון התוספות, ולא מפני שיש לנו כאן ראייה על סתירה או על זנות. זה לא ראייה.
אלא זו מציאות. כך תוספות מביא. רש"י ועוד ראשונים אחרים, רש"י כאן לפנינו, כן, בפירוש המשנה, הבינו שמדובר כאן בראיה. אבל אם מדובר בראיה, אז איך זה מתיישב עם עד אחד שרבי אליעזר דיבר עליו במשנה א' של פרק א', או רבי יהושע שאומר צריך שני עדים, מה החידוש פה? אז רש"י, ראשוני כל רשב"ם בדרך קצת אחרת, הוא בא בתוספות ראש, כל אחד לפי דרכו, אומרים שבאמת רבי אליעזר אומר דבר מאוד קרוב למה שהוא אמר במשנה א', או אפילו אותו דבר לפי רש"י. כלומר, שבאמת לא צריך שני עדים, אלא מספיק עד אחד ואפילו פסול. ועוף הפורח זה משל. ולמה האישה נאסרת? על פי עדותו של אותו אדם. שפחה, עבד, ילד, אישה, אדם שפסול לעדות. לא משנה. זאת הכוונה של רבי אליעזר. עוף הפורח זה משל לעדות שאיננה, לראיה שאיננה עדות, שאין לה משקל של עדות. הסיבה האוסרת היא הראיה. רבי יהושע אומר, על פי מוזרות בלבנה, זה יותר קשה, כי מוזרות בלבנה אי אפשר להגיד שזה שני עדים. אז רש"י צולל איזה דרך, רשב"ם אומר שזה קצת פחות משני עדים, ולכן היא נאסרת, אבל היא לא מפסידה את הכתובה, כן? זו דרכו של רש"י וכמה מהראשונים. בכל אופן, הדברים הם קשים מסברה, מפני שאם מדובר, תוספות כאילו נחלץ מהבעיה, אומר יש פה סיפור של פריצות, שלא ראוי שהבעל יחיה עם אישה שמתנהגת התנהגות מכוערת או פרוצה, לכן ראוי שהוא יגרש אותה, אבל זה לא סיבה בהכרח להפסיד את כתובתה. לפי רש"י יש כאן משהו לא ברור, לפי רש"י ורשב"ם, כל מי שהולך בדרך הזאת, אם זו ראיה מספיקה, היא צריכה להיות ראיה מספיקה, גם כדי לאסור אותה עליו, וגם כדי להפסיד את כתובתה. אם זה לא ראיה, תישאר אצלו, יש כאן משהו בלתי סביר, שסותר את ההיגיון של הרבה מהמשניות הקודמות, שאישה חוטאת, הבעל לא יכול להשקוט אותה, הוא לא יכול לבחור אם לגרש אותה או לא לגרש אותה, הוא חייב לגרש אותה לא בגלל משהו שהוא עשה, אלא גם שהיא עשתה, והיא מרוויחה את הכתובה כי הראיה לא מספיק חזקה. אם בדיני הראיות עסקינן, זה צריך הראיות עסקינן, אז או שהיא מותרת לו, או שהיא אסורה לו, ואז היא תפסיד את הכתובה כי זה נעשה בגללה, או שלפחות תהיה לו בחירה. אבל אם אין לו לא את זה, ולא את זה, נוצרת כאן תוצאה שהיא לא ראויה, או נראית לא הגונה על פי דין. כן? הרי נכון, למדנו במשניות, שאם הבעל קינה לאישה ונסתרה, אז הוא יכול להשקוט אותה, ומי מהם שמסרב להשקיה, אם הוא אומר, אני לא רוצה להשקוט, אז הוא מפסיד. אם היא אומרת, אני לא רוצה לשתות, היא מפסידה. ובמקרה שבו הספק הוא ספק, יש סתירה, והבעל מת, אז מחלוקת בית שמאי ובית הלל, מי המוחזק, כן? בית שמאי הוא לטובת האישה, ובית הלל הולכים לטובת האיש. אבל במקרה הזה לא ניתנה לו שום אפשרות, כן? הוא תקוע עם סיפור. אז אם הסיפור הוא אמיתי, אז למה שהוא יפסיד? ואם הסיפור הוא לא אמיתי, למה שהוא יהיה אסור? לא ברור, כאילו, התוצאה היא תוצאה לא ברורה. ולכן יש דרך שלישית, והיא הדרך שהמאירי מנסח אותה בצורה הכי שיטתית, אבל נראה לי, כאילו, אני אומר ככה, אני אומר, נראה לי ברמה די גבוהה של ביטחון, שבעצם שיטת המאירי מבוססת על הרמב״ם. זאת אומרת שהמאירי בעצם מפרש את דברי הרמב״ם כאן. בשביל זה נראה את דברי הרמב״ם, ונראה מהם הדרכים לפרש אותם, ודברי הרמב״ם יהיו נקודת מוצא הלכתית כבר להמשך הדיון. הרמב״ם כותב, נראה בעמוד 2 לדעתי, סוטה, פרק א' הלכה ח', עמוד 2, עמודה הימנית למטה. כותב הרמב״ם כך, הלכה ח', קינא לה בפני שתיים וראה אותה שנסתרה, עם זה שקינא לה עליו ושהת כדי טומאה, הרי זו אסורה עליו ויוציא וייתן כתובה, שאינו יכול להשקוטה על פי עצמו. הרמב״ם פוסק כמובן על פי רבי יהושע, שצריך שני עדים, כן? אם צריך שני עדים, והוא ראה אותה בעצמו, אז אין לזה שום תוקף. זה מה שהרמב״ם אומר בסוף, אינו יכול להשקוטה על פי עצמו. נו, אם כך, אז למה הרמב״ם כותב, הרי זו אסורה עליו ויוציא וייתן כתובה? איפה הרמב״ם מצא הלכה כזאת? אם הוא לא יכול להשקוט על פי עצמו, אז אין דין, אז לא קרה כלום. נכון, זה מה שמחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי יהושע סובר שצריך שני עדים. על יסוד מה הרמב״ם כותב, שאם הוא ראה אותה, כן, אז הוא צריך להוציא אותה. אז יכולים לומר לי סברה. סברה היא, הרי הוא יודע את האמת. זה לא מספיק בשביל הדין. הוא לא יכול להפקיע כתובתה, שהרי זה שהוא ראה זה לא עדות בבית דין. זה לא שום דבר, רבי יהושע אומר צריך עדות בבית דין. נכון? בשביל שהיא תפסיד את כתובתה. אבל הוא הרי יודע את האמת. אם הוא יודע את האמת, אז היא אסורה לו, מפני שהוא יודע. מה המקור של הרמב״ם?
נשאיר את זה, אבל יכול להיות שהמקור הוא הסברה שאמרתי הרגע, שב ונפשך תיך די איסורה. אדם שיודע שדבר אסור עליו, הוא לא יכול, הוא לא יכול לאכול אותו, הוא לא יכול, או כן, אם יודע שחתיכה היא חלב, אפילו שאין עדות, חתיכה היא חלב, אסור, הוא לא יכול, הוא יודע שהאישה אסורה. הוא ראה שהיא נסתרה, ואם היא נסתרה היא אסורה, אז היא אסורה, כן? כך הרמב״ם כותב, זה לא מפורש שמסכת סוטה, נראה אחר כך מה יכול להיות עוד מקום. אחר כך כותב הרמב״ם, בהלכה השנייה, בהמשך ההלכה, סליחה, וכן אם שמע עם מרננים אחריה, אחר הכינוי והסתירה, עד ששמע מהנשים הטובות לאור הלבנה, נושאות ונותנות בה, שזינת עם האיש שכינה לה עליו, הרי זה אסור לקיימה ויוציא וייתן כתובה. זה המקרה שלנו במשנה, הוא שמע את העם מרננים אחריה, אחר הכינוי והסתירה. כלומר, הנושא זה עדות על זנות, עדות על טומאה. עד ששמעה שזינת עם האיש שכינה לה עליו, הרי זה אסור לקיימה ויוציא וייתן כתובה. למה? לא כתוב. לא מפורש דברי הרמב״ם למה. אפשר להגיד כמו התוספות, שזה פריצות, דבר מכוער, אבל לא כתוב. נשים לב, בתחילת ההלכה הביא מקרה שבו הבעל רואה שהאישה נסתרת עם אדם שהוא כינה לה, והיא אסורה עליו בלי שיש עדים. מחמת זה שהוא יודע את האמת. ברור שזאת הסיבה, המקור, אנחנו לא יודעים, אבל הסיבה היא ברורה. ועכשיו הרמב״ם עובר להלכה של מוזרות בלבנה, זה הלכה של המשנה בדף למד א', עכשיו נראה לאן הוא ממשיך, כן, בהלכה ת'. בא עד אחד והעיד לו שנסתרה אמו אחר כינוי ושעת כדי טומאה, אם הוא נאמן לו ודעתו סומכת עליו, יוציא וייתן כתובה, ואם לאו, הרי אשתו מותרת לו. מה הוא כותב כאן? אם בא עד אחד והעיד לו שנסתרה אמו אחר כינוי, ושהת כדי טומאה, כן, יש עד אחד על סתירה, אם הוא נאמן לו ודעתו סומכת עליו, מדויקים דברי הרמב״ם, כלומר, שהוא מאמין לאותו עד ויודע שהוא דובר אמת, יוציא וייתן כתובה. למה ייתן כתובה? כי אין שני עדים להפסיד את האישה את כתובתה. וזה שדעתו סומכת עליו, זה לא סיבה שהאישה תפסיד, אבל זו בהחלט סיבה שהיא תהיה אסורה. כלומר, מכוח מה האישה נאסרת על בעלה, מכוח זה שהאיש, בעל, מאמין לעד שהיא אסורה, הוא מאמין לעדות. לפי דעתו, לפי אמונתו, היא אסורה, אז הוא צריך לנהוג על פי אמונתו. כלומר, אם אנחנו קוראים את ההלכות ברצף, יוצא ככה, ההלכה הראשונה שהוא בעצמו ראה שהיא נסתרה, הסיבה שהיא נאסרת כנראה שהוא יודע את האמת, שהיא נאסרת. בהלכה השלישית, זו הלכה ת', כן? בא עד אחד ומעיד שהיא נסתרה, הסיבה שהיא נאסרת, כמו שהרמב״ם מפרש, שהוא סומך על אותו עד ויודע שהוא דובר אמת. אז אם אתה יודע שהוא דובר אמת, צריך לנהוג באיסור, כן? כמו כל אדם שיודע שמשהו אסור עליו. אז מה הסיבה שמוזרות בלבנה באמת היא נאסרת? לפי מבנה הדברים. אפשר לומר, יכול להיות, שמה שצריך לומר, שההלכות הובאו ברצף, כי גם מוזרות בלבנה זו אותה סיבה בדיוק. כלומר, זה אותו עיקרון. יש פה שלושה מקרים שהעיקרון שלהם הוא אחד. אם אדם יודע מעצמו בראייה בלתי אמצעית, או יש שמועה, כולם מדברים, או בא עד אחד נאמן והוא סומך על השמועה או על העד, אז בגלל זה אישה נאסרת. כלומר, הרמב״ם קובע כאן עיקרון שהאיסור יכול להיות תלוי בתהליך האובייקטיבי של כינוי וסתירה, הוא יכול להיות תלוי בעדות אובייקטיבית שבא מבחוץ שני עדים, אבל בחיתם צשונים, שבהם הבעל מאמין או יודע ידיעה בלתי אמצעית, או ששמועה עושה עליו רושם, ולכן הוא מאמין לה, האישה נאסרת עליו מכוח זה שהוא מאמין. כלומר, שאמונתו היא סיבת האיסור, ולא דבר אחר. על יסוד מה הרמב״ם חושב את זה, כותב הכסף משנה, לא צולם הכסף משנה? פספסתי. אז זה צריך, חשבתי שזה צולם. זה צריך להיות פה. כותב הכסף משנה, מי יצילני? כסף משנה? תודה. פרק א', הלכה ת'. כסף משנה. בא עד אחד והעיד לו שנסתרה אמו, כותב הכסף משנה, נראה שכתב כן רבנו, כן, אומר את זה בלשון נראה, כלומר לא בטוח,
השאלה היא שאלה פשוטה. מאיפה הרמב״ם, לפני שאנחנו ממשיכים, כן, מאיפה הרמב״ם יודע שזה נכון? הרי יש משניות מפורשות בסוטה וגמרות ארוחות, מתי אישה נאסרת בסתירה ומתי לא. הרמב״ם בעצמו כותב שאישה נאסרת בסתירה על ידי שני עדים. אז אם הוא ראה בעצמו, אני מבין, אבל למה שבעד אחד יאסור? אז ברור מלשון הרמב״ם שהמוקד כאן הוא זה שהוא מאמין לעד, ולא עדותו של העד לבד. עדותו של העד לבד לא יכולה לאסור, כי רק שני עדים אוסרים סתירה, כמו שרבי יהושע אומר במשנה הראשונה. ברור שזה מה שהרמב״ם פוסק. אז, אבל מה המקור לזה? שאם אני מאמין לאדם אחר. יש הבדל שנייה. ברור ומובהק בין זה, אם אדם רואה שמשהו קורה, אז נכון שזה לא קביל בבית משפט, אבל אתה יודע את האמת? מה? כן, אז זה מה שהכסף משנה אומר. זה מה שהכסף משנה אומר, אומר ככה. נראה שכתב כן רבנו מדגרסין בקידוש פרק האומר, הוא סמיה דאמר לאחד אשתו זינתה, סיפור סיפרנו קודם, ואמר לשמואל, אם מאמן לך, זיל אפקת, לך תוציא אותה, תגרש אותה. הוא מפרש רבה, בסדר, זה מה שהוא אומר. הוא מפרש רבה, דאחיקה אמר לי, אם מאמן לך כבית רי, זיל אפקה. אם, כלומר, כך רב מפרש, אם הוא נאמן לך כשני עדים, לך תוציא אותה. ואומר, עכשיו, נו, מה הפער בין הגמרא בקידושין לגמרא כאן? למה זה לא פשוט וברור? שזה אותו דבר. יש הבדל במקרה. שם בא עד ואומר שהאישה זינתה. פה זה עדות על סתירה. לא אותו דבר. כן? וברור שיש הבדל. עדות על סתירה לא מביאה לוודאות. נכון? גם הבעל שמשוכנע שהעד מעיד שהיא נסתרה, הוא לא יודע שהיא זינתה. טוב, אפשר להגיד, כיוון שסתירה אוסרת את הבעל, אז אם הוא מספיק משוכנע שהיא נסתרה, זה כאילו סתירה ודאית, כאילו את שני דיום. אז זה באמת לא אותו דבר. לא, איך קל וחומר? למה? לא, אבל יש הבדל מבחינתו של הבעל, ההבדל הוא עצום. הבעל שמאמין לאדם שאומר לו שאשתו זינתה, מה הוא יודע? הוא יודע שאשתו זינתה. כלומר, היא אסורה על הוודאי, זה דין תורה. כלומר, מאמין לכבית רי, זה כמו שני עדים שהעידו על זנות. אדם שיודע שאשתו נסתרה, מה הוא יודע? שאשתו נסתרה, זה הכל. אבל סתירה היא ספק, היא לא ודאי. בסדר, אתה אומר, הדין הוא שהיא אסורה. בסדר, אמרתי זה. אבל זה לא חייב אותו דבר. מבחינת יש האמון הבעל כאן לא מביא אותי לידיעה למה שקרה, אלא רק לדין. בזנות, אני לגמרי לא בטוח שצריך לעשות. אני בטוח שזה מה שהרמב״ם, כלומר, בטוח שהכסף, מי שאתה חושב שזה מה שהרמב״ם חשב. ובסוף אני חושב שגם אני חושב ככה, כן? לא חושב אחרת. לא, בטוח שזה מה שהרמב״ם חושב, אבל אני בכלל לא בטוח שצריך להגיע למסקנה כזאת. כי אם הדבר תלוי בדין, היינו, בשני עדים, אז השאלה אם יש חלות דין או אין חלות דין, קשור באמונה, אני לא יודע מה קרה. כן? ידיעה של סתירה, ידיעה סובייקטיבית של סתירה, היא לא ידיעה שקרה משהו של איסור. מי אמר לך הרי הגמרא לומדת, יש לימודים, כאילו, נכון? דבר שבערבה, שניים, שני עדים וכולי. מי אמר לך שצריך, מי אמר לך ש... היא לא, לא, אבל השאלה, למה הסתירה גורמת איסור? למה הסתירה גורמת איסור? סתירה היא לא ידיעה בטוחה, נכון? אז נכון, הגמרא מסבירה, עשה כתוב, ספק, כוודאי וכולי, מתייחסים לסתירה, תורות שלמות. עכשיו, רבי יהושע חושב שסתירה הופכת, הרי, בוא נשאל את הרי, ברור שהבעל על סמך ודאותו לא יכול להשקוט את האישה, למה? זאת אומרת, יש כאן חלות דין שקשורה לכך שבאופן אובייקטיבי, זה מה שרבי יהושע אומר, באו שני עדים והעידו שהיא נסתרה, וזה כלפי שמי הבעייתי. זה של הבעל, יש ידיעה סובייקטיבית שאשתו היא בספק זנות, זה איסור, כאילו זה גורם איסור, זה לא פשוט. אני מבין מה אתה אומר, אני אומר, אני מבין, זה לא אותו דבר. אני חושב מסברה, זה לא אותו דבר. חילוק בעיניי הוא קל. אני מבין למה רמב"ם כותב, זה מה שהכסף משנה אומר, בסוף דבריו. הכסף משנה אומר, משמלי, הוא לא חושב שזה קל וחומר, בזה אתם לא מסכימים. כסף משנה אומר, משמלי, שכמו שעד אחד מעיד על זנות, אם הבעל מאמין לו, אז היא תאסר, זה רבה, כן, בקידוש, אם מאמין לו, ודאי, אותו דבר גם אם מאמין לו בנסתרה. ככה, כלומר, הדברים לפי הרמב״ם תלויים באמונו של הבעל. ובאמת המאירי, כמו שהייתי להראות עכשיו, שבעצם זו שיטת הרמב״ם, המאירי הלך עם הדברים האלה עד הסוף, צריך לקרוא אותם בפנים, וכתב ככה, אמר המאירי, מי שכינה לאשתו, רצתנו לומר בעדים ונסתרה, נדלג על זה, יש מפרשים. ככה הוא כותב, בעמוד 2, עמודה ימנית, מאירי, פסקה ב', יש מפרשים, אפילו לא שמע,
אלא שהוא מאמין מצד איזו המטלה, והוא עניין שמע מעוף פורח. כלומר ששמחה דעתו בכך, מצד שכך הבין לפי דעתו, דרך נחש בצפצוף העופות ולהשקוטה בכך, אי אפשר. להשקוטה בכך אי אפשר, אלא יוציא וייתן כתובה. אמירי אומר, מה רבי אליעזר אומר? מה זה עוף פורח? אז אמירי אומר, הוא הולך את זה עד הקצה. רשי אומר, עוף פורח זה עד. זה השיטה שנותנת לעוף פורח. אמירי לא מתייחס לרצונו? לרצונו של מי? חייב. אני חושב, חייב, זה פשוטה של משנה, אין רצון. רק רשי עשה את ה... זה, אבל רשי הוא כל כך קשה. זה באמת, אפשר ל... אם מישהו לא יכתוב את זה במפורש, לתלות את זה בו, זה באמת... קושיות הראשונים על רשי הם... אני בדאמת. פשט המשנה יוציא וייתן כתובה. עכשיו, באמת זה... מה מאירי אומר? אפילו שהוא הלך לקורט בקפה, וקורט בקפה אמרה לו ש... שהבעל נסתר, אז הוא צריך להוציא אותה. מאיפה הוא יודע? מקורט בקפה. אז לא שהוא הקורט בקפה מחייבת אותו, אבל אם הוא מאמין, היא תמיד, מאז שהוא הלך לקורט בקפה, היא תמיד אמרה לו דברים נכונים. בסדר? יש לו 7 ניסיונות מוצלחים. בסדר? לא יודע. והוא מאמין לה, אז הוא מאמין לה. זה לא משנה, רבי אליעזר אומר, זה לא משנה. מה הסיבה שהוא מאמין לה? אם הוא מאמין, היא נאסרת. ורבי יהושע אומר אותו דבר, כן? לא, זה לא שונה, כמו שאני רוצה להסביר ברמב״ם, כן? רבי יהושע אומר אותו דבר, זה גם תלוי באמונתו של הבעל. אלא שרבי יהושע אומר, אמונתו של הבעל צריכה להיות מבוססת על משהו, צריך להיות לאיזשהו בסיס מוצק, אובייקטיבי, שמדברות במרננות במוזרות בלבנה, כמו שהרמב״ם מנסח, העם מרננים, זה נותן איזה בסיס לחשד שלו. זאת אומרת, לא כל פסיכופת שיש לו חשדות או וכולי, אפשר רבי אליעזר הלך רחוק מדי, כן? זאת אומרת, אי אפשר, זה יותר מדי סובייקטיבי, יותר מדי רגשי. אבל עדיין יסוד הדין, אנחנו פוסקים כרבי יהושע, יסוד הדין לפי המאירי ולפי הצעתי גם הרמב״ם, המאירי זה כתוב, ברמב״ם אני מניח זה כתוב, ואני מניח שהמאירי מפרש את הרמב״ם. ואם כך, אז אפשר ללכת עוד צעד ולהגיד שדברי הרמב״ם נסמכים לא רק על הגמרא בקידושין, זה אני מוסיף על הכסף משנה, כשאומר על רב ובקידושין, כמו שהרב מומי אמר, ובצדק זה אחד המקורות, אלא נסמכים גם על המשנה בדף למד א', שהיא יסוד גדול, לפי פירוש הרמב״ם והמאירי, לכך שדי באמונתו של הבעל, אפילו שאין ראיות ממשיות, כדי לאסור את האישה עליו. זה כדברי הרמב״ם, שנייה. לא, לא. עוד רגע. יש תחנת ממסר, זה... באופן כללי, אתה בבחינת תחנת ממסר. אז נקטע לי המשפט, אז הרמב״ם סומך על המשנה בדף למד א', ומשם הוא לומד שככל שיש לבעל ידיעה שמבחינה סובייקטיבית עבורו היא ודאית, הוא בטוח שזה מה שקרה, ידיעה על סתירה או ידיעה על זנות, אז האישה נאסרת עליו, תלוי במקרה, וזה יסוד הדין במשנה. עכשיו, מה היתרון של הפירוש של המאירי והרמב״ם על פני שאר הפירושים של הראשונים? שפירוש המאירי והרמב״ם ברור, המתח במשנה בין זה שהאישה נאסרת מצד אחד, לבין זה שהיא לא מפסידה את כתובתה מצד שני. אם אנחנו עוסקים בדיני הראיות, זה באמת קשה ולא מובן. או יש ראיה או אין ראיה. ושני עדים בכל מקרה אין כאן. אז למה שהיא תאסר והיא תרוויח את הכתובה? ושהבעל יפסיד ממה שהוא לא עשה. אבל אם הסיבה של האיסור היא הבעל, אמונתו הסובייקטיבית, אז ברור, הוא מפסיד בגלל שהוא מאמין. כן? בסדר, זה אצלך, זה בעיה שלך, זה שאלה סובייקטיבית. אבל אובייקטיבית אין כאן כלום. קורט בקפה וגם נשים בגן שעשועים, זה לא ראיה בשום מושגים של עדות, ואין שום סיבה שתפסיד. אבל אם הבעל משוכנע, משדה משוכנע במשהו, שווה עיניו שחתיך די איסורה. אז האישה אסורה עליו, זה באמת שני עולמות. ולכן, לפי פירוש הרמב״ם והמאירי, דברי רבי אליעזר ורבי יהושע במשנה מובנים מאוד, גם כי ברור החילוק בדין בין האיסור לבין הכתובה, וגם כי ברור שזו סוגיה חדשה, שהיא לא דומה לסוגיה במשנה א', של פרק א', באיסור סתירה. זאת אומרת, שאלה אחרת. זו שאלה של מתי הבעל מאמין ולא מאמין, ולא שאלה אובייקטיבית של עדות שאוסרת גם על כוחו של הבעל, גם אם הוא לא מאמין להם. זה לא משנה, כן, במשנה א'. וגם ברור למה זה פחות מיד אחד. עד אחד שבא אחר כך ידות טומאה, אבל גם פחות מיד אחד, לפי הרמב״ם, על טומאה, אם אתה מאמין, אז זהו, אתה אסור וזהו, אין יותר מה לעשות. עד כאן, זה דברי הרמב״ם והמאירי. אני חוזר למה שאמרתי. רבה בסוגיה בקידושי, סיכום קצר. שאומר, אם מהימן לך כבית רי, אז אסור לך. מהימן לך כבית רי, זה מונח בעייתי קצת
בגמרא. מה זה מהימן כבית רי? אפשר לשער כאילו איזה רמה של נאמנות היא כבית רי. באמת הרמב"ם משמיט את הביטוי הזה בהלכות, גם בהלכות אישות. הוא אומר, אם בריא לו לגמרי, כן, שהוא נאמן, יש לו נאמנות גמורה. כלומר, אם אדם סומך על אדם אחר בנאמנות גמורה, אז גם רב המודה שיהיה איסור. אביי אומר, לא צריך את זה. מה אביי חושב? די בעדותו של עד אחד. סיבת המחלוקת בין רבא לאביי, כמו שמסביר הריטב"א, ולמדנו את זה גם אתמול בשיעור, אביי מבין שעד אחד נאמן באיסורים, וזאת שאלה של איסור. שאלות של איסור הן שאלות של עובדות, של מציאות, לא שאלות של משפט. אם זה חלב, זה חלב, לא צריך משפט בשביל זה. אם זה טבל, זה טבל, לא צריך ללכת לבית דין בשביל זה. אם אישה נבעלה על ידי אדם אחר, כמו שאומר שם תוספות, הדיבור מתחיל אביי, זאת שאלה עובדתית, שאלה של אמת. או שהיא נבעלה או שלא נבעלה, זה לא שאלה של דין, זה לא שאלה של משפט. אביי אומר, שאלה של איסור, אם יש עד אחד כשר שאומר שדבר אסור ואף אחד לא מכחיש אותו, זה המשמעות של שתיקת הבעל, שהוא לא מכחיש את העד, אף אחד לא מתווכח עם העד, אז העד נאמן, כלומר העד אוסר את האישה, עד אחד לבד אוסר. אז כבר שאלנו, שואל התוספות בגמרא בקידוש נסמך וב, אז מה עם כל הסוגיות בקידוש, בסוטה שאומרות שצריך, שעד אחד נאמן רק אחרי כינוי וסתירה, ולא נאמן לבד, אומר התוספות, וזה תירוץ מופלא גם אצלנו בדף ג' עמוד ב', הוא אומר את זה, כן? אומר התוספות שכל הסוגיות בסוטה זה רק שהבעל מתווכח עם העד. כלומר, אם הבעל קינה לאישה ונסתרה, ואחר כך בא עד ואומר שהיא נטמעה, והבעל אומר, אני לא מאמין לך. כן? אז הוא כפוי על ידי העד הזה, אחרי כינוי וסתירה. זה הגיע לנקודה שבה הבעל כבר לא יכול לחזור אחורה. הוא לא יכול להתווכח, הוא לא יכול להכחיש אותו. אבל אם הבעל מקבל את עדותו של העד, הוא לא דוחה אותה, אז מחמת עדותו של העד, אפילו בלי כינוי וסתירה, אישה תהיה אסורה לבעלה. זה מאוד לא פשוט, מה שאמרנו עכשיו, אבל אני מבין לגמרי למה תוספות נאלץ להגיד את זה. זאת אומרת, השאלה על הבעל היא באמת שאלה קשה. כן? ויש לעיין בזה עוד יותר לעומק. בכל אופן, לפי הבעל, הבעל נאסר, כי עד אחד נאמן באיסורים, אבל הלכה אנחנו לא פוסקים ככה, אנחנו פוסקים לפי רבא. רבא אומר, למה הבעל לא צודק? כי זה לא סוגיה של איסור, אלא סוגיה של דבר שבערווה, כמו שמפורש שם בגמרא. ואין דבר שבערווה פחות משניים. כן? וכיוון שאין דבר שבערווה פחות משניים, אז בלי שני עדים לא יכול להיות איסור. אז למה שמואל אסר לאותו סמיה את אשתו בגלל עדותו של תלמיד חכם אחד? כי הוא היה נאמן לו כמו שניים. מה זה נאמן לו כמו שניים? הוא מאמין לו באמונה גמורה. כלומר, מבחינה סובייקטיבית, לבעל, לעיוור, או במקרים אחרים, יש ודאות שאשתו נאסרה על פי עדותו של עד אחד. אז זה מקור אחד של הרמב״ם. המקור השני של הרמב״ם זה מחלוקת רב אליעזר ורבי יהושע בדף למד א', ומזה בונה הרמב״ם. שאם יש לאדם ידיעה בלתי אמצעית שאשתו נאסרה, הוא ראה, לא צריך עדים, לא צריך שום דבר. או אם יש לו ודאות שהגיע ממקורות עקיפים. כלומר, מישהו שסיפר לו והוא מאמין לו. או יכול להיות אפילו שהוא לא יודע עדות ישירה, אלא כולם מדברים. וזה מעלה המון המון שאלות, נגיד שהוא שכר, כמו שקורה היום הרבה, משרד חקירות. ומשרד החקירות לא מצליח להביא עדות על זנות, אבל הוא מצליח להביא עדות על זה שהאישה מסתובבת בלילה עם כל מיני אנשים, ולא מספרת לו ומשקרת לו וכל מיני דברים כאלה, ובסוף יש לו איזה סיפור שמתחבר לו, והוא בטוח שהיא מזנה עם מישהו. כן? יש לו ודאות פנימית. אז לפי דברי הרמב״ם, אמונתו של הבעל, המבוססת על משהו, לא על ריק, הוא לא פוסק רבי אליעזר, שהאישה זינתה, היא סיבה לאיסור. אם הבעל לא מאמין, אז העד אחד לא יאסור. כך יוצא מהרמב״ם, נכון? ברור מדברי הרמב״ם. כן, העד אחד לא יאסור. ואם הוא מפקפק בראייתו, הוא אומר, ראית, שואל אותו, רגע, מה בדיוק ראית? וכולי, אומר, טוב, אולי לא, אולי זה לא היה זמן הראוי לתומה, כשראיתי את הסתירה, כן, נגיד במקרה של סתירה. או אולי זה היה אונס, זה לא היה רצון וכולי. אז אם אין לו ביטחון ודאות שהאישה עשתה מעשה איסור, אז גם לא יאסר. אותו דבר, כלומר, אם אנחנו מצליחים לגרום לו לפקפק באמונתו, בוודאותו, שאשתו חטאה, אז לא יהיה איסור. הדבר תלוי באמונתו. אלא, אם יש כינוי וסתירה, שזה אף פעם אין במציאות של ימינו, או שיש שני עדים. בסדר? זה מה שיוצא לפי דברי הרמב״ם, ולאור דברי הסוגיות. צור. יש לו חשד מסוים. וזה יותר את הוודאות.
אוקיי, אז אתה אומר, אני חושב, זה מעניין מה שצור אומר. אתה אומר, אולי, שבדרך אחרת, גם מהכסף משנה, כאילו, מה שאתה אומר. כלומר, לא על יסוד הגמרא בקידושין, שהיא עדות ישירה על זנות. אלא באמת אנחנו נמצאים פה במסכת סוטה בהלכות האלה. כן, הלכות ח' וט' שפרק א' של סוטה, הם הלכות סוטה. במסכת סוטה, כל ההתפתחויות שבה הן קשורות לכינוי. הן באות על רקע זה שכבר יש רקע. כן, מה שרגליים לדבר, או בכל אופן הכינוי, וכו'. ואז הסיבה שמראה עיניו אוסר, או הסיבה שזה שנשים, היו נשים מרננות, שזה רינון על טומאה אחרי כינוי וסתירה, זה הרקע שכבר נוצר, הרקע שהוא יצר, ולכן, ואתה אומר אולי הבדל בלשון מעיד, ואז אתה אומר, גם אם בא עד אחד והעיד שהיא נסתרה, כן, אז שוב, סיבת האיסור היא הכינוי שלו קודם, כלומר, הוודאות שלו מקבלת תוקף, בגלל שהוא כבר הניח את הסיפור לפני כן. ובלי הכינוי יכול להיות שלא היינו מגיעים לאותה הלכה. כלומר, בשונה, כי אתה אומר, אתה מציע, בשונה מהקריאה הקודמת שלי, שיכול להיות שסתם ראיות שאין להם תוקף משפטי, שיקיפו את הבעל, שלא על רקע של כינוי, לא תספקנה כדי ליצור איסור, אפילו שהוא מאמין להם. כן? במקום שבו הוא יצא לדרך עם כינוי, אז כן. זה נפקא מינה להלכה, כן? שתי הקריאות האלה. טוב, ראוי להישמע. אני חושב מה שאתה אומר, אמנם בגמרא בקידושין, דברי רבה, זה מה שהכסף משנה הבין, לא תלוי בכינוי. כן, שם זה לא תלוי בכינוי. אז צירוף הגמרא... כן, בסדר, אז אמר, אז... כן, בכל אופן, לפחות... אני מבין. כן, בכל אופן, על יסוד הגמרא בקידושין, אנחנו נצטרך לומר שכאשר אישה... כאשר יש עדות או ראיה על אישה שזינתה והבעל מאמין באמונה גמורה שזה מה שקרה, זה אוסר אותה עליו בלי קשר לכינוי. זה בכל מקרה נכון. טוב. מה זה? זה התירוץ של תוספות, כן. כן. זה בכל מקרה צריך לקבל, כן, שאני אומר. כן. עכשיו, כן. מאיפה אתה בטוח כל כך שזה ככה? למה? בוא נתווכח על זה. למה אתה אומר, למה אם הוא בועל אותה הוא לא עובר על איסור? למה אתה חושב שאם הוא בועל אותה הוא לא עובר על איסור? כן? למה לא? מה? אבל הוא יודע שהיא נסתרה, מה זאת אומרת? הוא יודע שהיא נטמאה. אבל למה צריך שני עדים? שווה ענף שחתיך די איסור ענו. נו. אבל איזה איסור, מה זה, איזה, מה היא החתיכה? מה, סוטה, דין סוטה, מה זה, מה זה משהו? גם, אבל זה, אנחנו קצת החלפנו תפקידים עכשיו, אבל הוא מאמין שאשתו נסתרה, זה דין סוטה, זה לא רק אם היא זינתה, בהלכה ת' זה אם אשתו נסתרה, הלכה ת'. בעד אחד, עד אחד מעיד שהיא נסתרה, לא שהיא זינתה. בסדר, אם אדם אוכל חלב כי הוא מאמין שזה חלב, בשב ונפשך חתיך די איסורה. נו. מחלוקת. מחלוקת המוראים. בסדר, זה גדר שב ונפשי. אבל הגדר הוא איסור חלב, הוא לא איסור חדש. יש לו איסור חלב, מה? אבל לא, בוא נגיד ככה, בפשט הדברים, יש חקירה, אבני מילואים, זה, לא נכנסתי לסיפור הזה עכשיו. ושב ונפשי חתיך די סורה, נכון, אם כשאדם אוסר על עצמו משהו, אז זה בדין נדר, או שיש כאן הודעה, כן, זה מה שהוא חושב. נכון, אז זה, נגיד נאמנות, בסדר, משהו כזה. כאן אני עוד לא אשתמש בנאמנות, אלא ודאות, כאילו ידיעה, בסדר, משהו מעין זה.
בוא נגיד הדרך הפשוטה, בכל המקרים האלה, כל השאלות של הראשונים, וברוב המקרים זה נאמנות. לא נדר. כאילו, אלא שאדם יודע שמשהו אסור, יודע משהו אסור. אם אתה יודע שמשהו אסור, אתה יודע, אז הוא אסור. מסכים איתי, נכון? זה... אבל איזה איסור יש פה? איסור חלב. איסור סוטה. מה זאת אומרת? כי זה המידע שיש לך. זאת אומרת, החיסרון הוא במידע, איסור אותו איסור. אם אתה יודע שזה אסור, זה אסור. זה גם נראה לי common sense. כלומר, אם אדם ראה משהו, כן, ראה שאשתו נסתרה, בסדר? זה בהלכה חטא בהתחלה. הוא ראה שאשתו נסתרה, לא שזינתה. בסדר? זה מדובר בהלכה. הוא ראה שאשתו נסתרה. הוא יודע. זהו. מה, כיוון שאני יודע, מה זה משנה אם יש עדים או לא? מבחינה משפטית זה משנה. כן. לא, כי מבחינה משפטית זה לא עובר, אבל מבחינתו, כי העולם לא יודע, כי הכהן לא יודע, לכהן אין ידיעה. בסדר, זה מבחינה, ברור, לא, אבל ברור שהמחשבה היסודית של שווה הנפשך חתיכא דאיסורא, בהגדרה של נאמנות, שהיא הגדרה סבירה יותר, הסכמנו, כן, לא נדר, זה נראה יותר רחוק, נכון? בהגדרה של נאמנות, או ודאות, שאני יודע שזה איסור, היא שבאמת נוצרים כאן עולמות שונים של ידיעה, וזה פועל בעולמות שונים, נכון? זה פילוסופית, זה מה שקורה באמת. נכון, אני חי בתוך עולם שבו אני יודע. הכהן לא יודע, בשבילו זה לא קיים. זה לא רלוונטי. אבל האיסור שלי, בעולם שלי, זה איסור סוטה. איסור סוטה, בסדר? כן. אבל אתה יודע מה זה העולם שלי? של האדם, כאילו, כן? לא, זה בסדר. עכשיו השאלה באמת, אם בתוך העולם הזה יש חטאת, כן, זה כבר שאלות הבאות, כן? זאת אומרת, יש תוצאות הלכתיות, כן, שהן תוצאות כלליות, בתוך העולם הפנימי שלי, כן? זו שאלה מסובכת. לפי הסוגיה הקודמת בקידושין, כן. כן, זה מה שהבאי אומר במפורש, נכון? זאת אומרת, מכוח, אבל זה מחלוקת ראשונים, בסוף זה נורא מסובך, כי התוספות מבין לאורך כל הדרך שזה תלוי באמונתו. זה מה שאומרת, הכל תלוי, אני מאמין. ואני חייב להביא חטאת על זה, זה אובייקטיבי, זה לא... אבל יש ראשונים שחולקים, אומרים שזה מסובך שם, כן. בהלכה? כן, כן, זה מה שצור אמר, נכון. נכון, נכון, אבל כיוון שהסתירה לא הייתה לפי הלכה, לא הייתה סתירה בשני עדים כמו שרבי יהושע דורש, וכן ההלכה. אז השאלה אם באמת אנחנו מדברים כאן במסלול כינוי סתירה, שפשוט הגיע ממקום אחר, או שאדם אוסר על עצמו מה שאוסר על עצמו. בסדר, זה דנו. טוב, כמה דקות אני צריך להשקיע לפני שבאים להלכה ממש, במה קורה בסוגיה בנדרים, כי בלי זה אי אפשר להגיע להלכה. קצת השעה מתאחרת, אבל ננסה לעשות את זה במהירות. בסדר, עכשיו נהיה טיפה באוטוסטרדה, אבל הדברים חשובים, הם יסודיים. כלומר, צריך לשים אליהם לב. אז אמרנו, תוספות וארן שואלים את אותה שאלה, איך יכול להיות שהאישה תהיה מותרת? הבעל, בסדר, אומרים לו, אל תאמין. כן, החכמים יכול לגזור במשנה האחרונה, שמה נתנה עיניה באחר, לא מאמינים לה שהיא זינתה. אבל האישה עצמה יודעת את האמת. איך היא תהיה מותרת? יש כמה תירוצים. תירוץ אחד הוא מביא בשם רבי אליעזר ממץ, עירים, שאומר, זה תירוץ הלכתי נקודתי, כיוון שבמשנה מדובר על אשת כהן, שטוענת נטמאתי באונס, זה הנושא של המשנה לפי ביאור הגמרא וגם לפי הפשט, כי הרי היא לא מפסידה את כתובתה לפי המשנה. אם הייתה אשת ישראל שמודה שהיא זינתה ברצון, היא מפסידה את כתובתה. אז כיוון שמדובר באשת כהן שזינתה באונס, אומר לאישה אין שום איסור, אישה שנאנסה אין לה שום איסור לבעלה. זה איסור כהונה, זה לא איסור על ישראל. הוא לא דו צדדי. זה רעיון מעניין, צריך לפתח אותו, אבל ויש לו שאלות שהוא שאל ויש תשובות שאחרונים עונים. אבל זה פחות נוגע לשיעור. הידר, הוא תירוץ מקומי. תוספות מציע אחר כך תירוץ אחד אחר, משמעותי, והרן מציע את התירוץ הזה, ועוד שני תירוצים, וזה אני רוצה לראות בפנים. צריך לקרוא את המילים, אחרת לא נראה. אז אנחנו בדף צדיק, בנדרים בדף צדיק, נדמה לי זה נמצא בדף. תוספות אומר ככה, שואל את השאלה, כמו שאמרנו. ונראה לי, דכיוון דיש לחוש שמא נתנה עיניה באחר, יש כוח ביד חכמים לעקור דבריה מכל וכל בסברה גדולה כזאת. שמא נתנה עיניה באחר זו סברה חזקה, אומר תוספות, יש כוח לעקור דבריה מכל וכל.
על מה הוא אומר את זה? שאפילו שהאישה בעצמה יודעת שהיא זינתה, אנחנו עוקרים את דבריה. מכוח מה? אבל היא אומרת, היא מספרת סיפור. היא אומרת, שכבתי עם איש. יכולה לתת פרטים, יכולה לתת הכל, כאילו וכו'. עוקרים דבריה, אומר תוספות. סברה חזקה. למה הוא מתכוון? איך אפשר לעקור דבריה? היא יודעת שהיא אסורה. איך אפשר אפשר להגיד משפטית... למה? בסדר, אבל היא באה ואומרת, מה אני? נו. נו. בסדר, נכון. אבל אני, עכשיו היא בשואלת אותי, אבל אני הרי... אני הרי יודעת שזה... אני צדיקה, אני רוצה לחזור בתשובה, זה סיפור... זה קורה המון, נכון? הרי זה... גם התשובה שהבאתי, שאתה... לא, זה אמרתי, נכון, זה קורה, כן, נכון, נכון, מסכים. התשובה שהבאתי שלך, בדיוק שאלה כזאת, כן. זה באמת, באמת שאלה. עכשיו היא אומרת, אני לא רוצה לחתום, מה אני עושה? אז תוספות אומר, יש כוח ביד חכמים, צריך להבין את המילים האלה. כן, מסברה חזקה כזאת לעקור את דבריה מכל וכל. מה פירוש? הרן מציע, לא בטוח שזה מה שתוספות התכוון, אבל ככה הרן כותב. הרן מציע, שואל את השאלה, אותה שאלה ששאלנו, איך היא תירועה וכי איסור שבה להיכן הלך, היא אסורה. יש מי שתרץ, דאף על גב דמידינה, אסירה, שרו לרבנן, ומבטלי מילתא דאורייתא, משום מגדר מילתא, בקום עשה, דגדר גדול גדרובה, שלא תיתן עיניה באחר להפקיע עצם יד בעלה, והרשות בידם לעשות כן. כלומר, יש פה פעולה של חכמים, מכוח סמכות חכמים, זה לא קשור לדין, באמת לפי הדין הייתה צריכה להיות אסורה, וחכמים מכוח זה שהם רוצים למנוע מנשים, ליצור עילות גירושין מיותרות, לבדות דיות וכולי, והם רוצים להשאיר את הנישואים על כנם, הם קובעים שהיא לא נאמנת, לא היא ולא הוא ולא כלום. הרי כדי שהתקנה יהיה תוקף, לא מספיק להגיד לבעל שהוא לא אסור, צריך להגיד גם לה שהיא לא אסורה. את תקנת חכמים, מכוח חכמים. הרן בעצמו מתקשה בזה, הרי לא מצאנו שחיים עוקרים דבר בקום ועשה, אלא רק בשבע אל תעשה. ואם בקום ועשה, אז בהוראת שעה, נגיד אליהו בהר הכרמל, ולא כאן שאומרים, תחיו קבוע באיסור, עוד 50 שנה תחיו באיסור, היא אסורה לו והוא אסור לה, אליבא דאמת. איך אפשר להגיד דבר כזה? הרן מתקשה בזה. אבל זו הצעה אחת שהוא מציע, שבאמת יש כאן הפעלה של כוח חכמים, עד כדי כך שמפקיעים איסור. אני לא בטוח שזה מה שתוספות התכוון, יכול להיות שתוספות התכוון להגיד שאנחנו... לא שאנחנו משתמשים בכוח חכמים לתקן תקנות ולגזור גזרות, אלא שמכוח הסברה החזקה שמה נתנה עיניה באחר, אנחנו באמת לא מאמינים לה. כלומר, אין איסור בלי דין. ואנחנו אומרים לה, לא מאמינים לך. פשוט, אבל אני יודעת, לא מאמינים לך, זה לא מתקבל. מה הפסיקה? אנחנו לא מאמינים לך. ככה פוסקים. כלומר, הספק שיש כאן, שכמובן הוא קשור בתקנה, אבל המשמעות היא שהדברים שלה לא מתקבלים. לא שאנחנו משתמשים בכוח בית דין, ומתקנים תקנה נגד דברי תורה, כמו שהרן הבין בתירוצו הראשון, אלא שאנחנו כבית דין לא מקבלים את הדברים לחלוטין. כן? אפילו, לפי דברי התוספות יוצא, אפילו כדי שאדם יאסור על עצמו, אם הוא בא לשאול, צריך שיגידו, אנחנו מאמינים לך, שבאמת זה מה שאתה חושב, אנחנו לא מאמינים לך. כן? זאת אומרת, זה בעצם מה שתוספות אומר. תירוץ שני של הרן, הרן אומר, יש כאן הפקעת קידושין, הפקעת קידושין, כמו שכתוב בכמה מקומות בגמרא, הפקעינו רבנן לקידוש ימינה. גם חידוש גדול, זה לא כתוב בגמרא, לא כתוב במשנה, אבל הרן ככה באין ברירה מציע את המחשבה הזאת ואומר, כדי שהאישה תהיה מותרת, חכמים צריכים להשתמש כאן בכוח הפקעת קידושין. להגיד שחכמים עוקרים איסור תורה בקום ועשה קבוע קשה מדי, אבל להפקיע קידושין, נמצאנו בכמה מקומות שהם עושים, כיוון שהם לא רוצים שהאישה תשתמש בכוח הזה, מפקיעים את הקידושין. מה זה מפקיעים את הקידושין? עכשיו, אומרים לה, מעולם לא היו קידושין, אבל שכבתי עם איש, בסדר, היית פנויה כששכבתי איתו. הפקיעו את הקידושין, הפקעת הקידושין היא מראש, מעולם לא היית נשואה. חייבים להגיד ככה, אם מפקיעים אותם עכשיו זה לא עוזר. כן? זה גם דבר ממש רחוק, כאילו, וקשה, אבל הבעיה קשה. כן? הדרך השלישית שהרן מציע, ומזה נגיע גם קצת להלכה, כאילו לדברים ההלכתיים, וגם היא מאוד משמעותית. שתי הדרכים האחרונות מצטטות יותר מהדרכים האחרות שהזכרנו. דרך השלישית, הרן אומר, באמת, גם לפי משנה ראשונה, האישה לא הייתה צריכה להיות אסורה מדאורייתא. והוא אומר עכשיו את הדבר הבא, צריך להקשיב לו. הוא אומר, כשאישה באה ואומרת, תמאה אני לך, הרי כתוב במשנה שתמאה אני לך אסורה. הוא אומר, הרן מדי רבנה, לא מדאורייתא. מדאורייתא הייתה צריכה להיות מותרת. למה? כי כשהיא אומרת, תמאה אני לך,
היא מנסה להכיל איסור כאשר בנושא או בתחום שהיא משועבדת לו, הוא לא בידה. הרי היא משועבדת לאישות, היא התחתנה איתו. כשהיא אומרת, מאה אני לך, היא לא רק אוסרת את עצמה, כמו אדם שאוסר על עצמו חלף. אלא מה המשמעות של זה? היא אוסרת את עצמה על בעלה, ומפקיעה את הזכויות, זכויות האישות, הפשוטות, הראשוניות. כיוון שהיא משועבדת לו לעניין זה, וזה לא בידה, אין לה יכולת לאסור גם את עצמה, לא רק אותו. זה לא מקרה רגיל ששב עיניו שחתיך את האיסור. האדם יכול לאסור על עצמו כל דבר, אתה מאמין זה אסור, זה אסור. במקרה הזה זה לא שלך. זה לא בידייך, זה שלו. את משועבדת לו. אומר הרן, לכן גם משנה ראשונה שאמרה תמאני לך, צריך להניח זה רק דין דרבנן שהיא נאסרת. כי דבר גדול כזה שאישה אומרת תמאני לך שכל כך קשה להגיד אותו וכו', אז האמינו לה, כן? למרות שזה נגד העיקר הדין שבעצם היא לא הייתה צריכה להיות אסורה. אחר כך, משנה האחרונה באה ואמרה, כיוון שנשים משתמשות בזה כבדיה, כדי להינצל מן הנישואים וכדי שיהיה גירושין על כוחו של הבעל, אז חזרו לדין הראשון, לדין הדאורייתא. אבל באמת, לפי התירוץ הזה של הרן, התירוץ השלישי של הרן, באמת, במהות הדין, האישה לא צריכה להיות, לא צריכה להיות מאמנה, לא צריך להאמין לזה. אין לה זכות לפסול את עצמה על בעלה, על ידי עדות. אם בא אדם שלישי, כמו בסוגיה בקידושין, רב הבא עד אחד, כן, הבעל יכול להאמין לו, אבל האישה אין לה זכות לפסול את עצמה. ככה אומר הרן. טוב, איך הדברים מגיעים להלכה? זה מורכב, וגם אין כל כך הרבה זמן. אבל איך הם מסתדרים להלכה? לפני שממש קוראים בהלכה, הזכרתי תוך כדי דיבור, צריך להזכיר את ההערה האחרונה של תוספות, שהיא גם הערה מהפכנית. תוספות שואל שאלה נוספת, ששאלנו בתחילת השיעור, ועד עכשיו לא הנחנו על השולחן. הוא אומר, בסדר, אני מבין שחכמים תקנו משנה האחרונה, שאישה שאומרת תמאה אני לך, לא מאמינים לה. אבל מה קורה אם הבעל מאמין לה? הוא לא היה בסיפור עד עכשיו, אנחנו היינו לטובתו, לא מאמינים לה ואי אפשר לכפות גירושין והוא לא חייב לגרש אותה וכו'. אבל אם הוא אומר אני מאמין לה, אם היא אומרת אני שומע את הסיפור, סיפור כנה, היא מעולם לא שקרה לי, כן, אני מאמין לה שהדברים הם אמיתיים. נו, שווי הנפשך תיכה די סורה, היא צריכה להיות אסורה לו, אם הבעל מאמין לה, מה נעשה אם הבעל מאמין לה? אומר תוספות, באמת שיטה אחת שבמקרה הזה היא תהיה אסורה עליו, והוא חייב לגרש אותה, כן, זה דרך אחת. אבל אומר תוספות, יש אומרים, כן, נמצא במורדכי ועוד בין חכמי אשכנז, יש אומרים שאחרי חרם דרבנו גרשום, אסור לו להאמין לה. ואפילו יש שהרחיבו, הרחיקו לכת ואמרו, שמשמתין עליה אם הוא מאמין לה. למה? כי אם הוא מאמין לה, מה התוצאה? שהיא אסורה לו. ואז הוא חייב לגרש אותה על כורחה. הרי רבן גרשום תיקן שאין מגרשים אישה על כורחה. ולכן אסור לו להאמין לה, צריך ללמד אותו שלא יאמין לה. שזה חידוש עצום של כמה מראשוני האשכנז שנמצא כאן בתוספות, שבעצם השאלה היא לא מה הוא חושב, אלא השאלה מה הוא צריך לחשוב. אם הוא מאמין לה או לא זה נייס, זה יפה, כאילו, כן? מה אתה חושב בלב או מה עמדתך, אבל לעמדתך יש תוצאות, ולכן מאיימים עליו שלא יאמין לה. כך יש שיטה בין בעלי התוספות. ראינו ברמב״ם, וגם התוספות בעצמו, שלא כולם מסכימים לזה. הרמב״ם אומר, הבעל יכול להאמין לאשתו. אישה שבאה ואמרה, כן, זה בהלכות אישות, לא ראינו את זה בסוטה, אבל בהלכות אישות, אם האישה באה וסיפרה לו שהיא זינתה, והוא מאמין לה, הוא חייב לגרש אותה, בדיוק כמו שעד. הרמב״ם כותב את זה מפורש בהלכות אישות, הוא לא מוטרד, לא מחרם דרבנו גרשום, ולא משום דבר אחר. וגם בעלי התוספות בעצמם הסתפקו בשאלה הזאת. ועכשיו לדינה, מה אנחנו עושים? כלומר, מה צריך לעשות לדין? נקרא את הסעיף בשולחן ערוך, ונעלה כמה הרהורים ומחשבות נוספות שעלו בדברי האחרונים, ובזה נסיים. בשולחן ערוך כתוב כך. קינלה, זה עמוד 2, צד שמאל. לא קינלה, כן, שלא קינלה. הוא בא עד אחד ואמר לו, זינתה, והיא שותקת, היא לא מכחישה אותו. אם מכחישה אותו, אז עד אחד לא נאמן. אם הוא נאמן בעיניו ודעתו סומכת עליו כשניים, יוציא וייתן כתובה, זה מבוסס על הרמב״ם עם הדיוק. סומכת עליו כשתיים להראות שדברי רבא יש כאן. למה המחבר עשה את זה דייק כאילו סומכת עליו כשתיים? ברמב״ם זה לא היה כתוב סומכת עליו כשתיים, אלא סמך דעתי, זהו. למה? כי הכסף מישנס, שזה שולחן ערוך, נכון? הרי הוא עושה קידושין, אז גם בקידושין רבא אמר כשניים, אז הוא קובע כאן הלכה, שזה צריך להיות רמה כזאת של ודאות כמו שני עדים. תדר, יוציא וייתן כתובה. ואם לאו, מותרת לו, הכל תלוי באמונתו, מאמין או לא מאמין.
בעל, בוא נגיד שהוא יכול לבחור, אם אפשר לבחור אם להאמין או לא להאמין, זו שאלה גדולה, אתם יודעים, באמונה. אדם יכול לבחור אם להאמין או לא להאמין, נכון? זה תלוי בבחירה, או שאתה מאמין או שאתה לא מאמין. נכון? גם כאן זו שאלה גדולה. כן, מה זה ללמד את הבעל לא להאמין? אם אני מאמין, איך תלמד אותי לא להאמין? יכול להיות שאפשר לענות אותי איזה שבוע בצינוק, אני יודע, וכולי, איזה, שאלו, שרנסקי, כן? אספר לכם שאפשר ללמד אדם לא להאמין במה שהוא מאמין ולהאמין במה שהוא לא מאמין. אבל בוא נגיד שאנחנו לא משתמשים בשיטות כאלה, זה לא בדיוק ברור איך הדבר הזה עובד שמאמין. מה זה? כן. איך זה עובד? איך הדבר הזה עובד? אז בכל אופן, לפי דברי המחבר, בעקבות הרמב״ם, הדבר תלוי באמונתו של הבעל. עכשיו תשמעו את הרמ"א. אומר הרמ"א, והוא הדין. אם היא עצמה אומרת לו שזינתה, כפסיקת הרמב״ם. אם הוא מאמין לה, תצא. לא מאמין לה, לא תצא. בסדר? ויש אומרים, וזה דברי התוספות שהזכרתי קודם בעל פה בנדרים, בזמן הזה שיש חרם דרבנו גרשום שלא לגרש אישה בעל כורחה, אינו נאמן לומר שמאמינה. מה זה אינו נאמן לומר שמאמינה? הוא אומר שהוא מאמין. מה זה אינו נאמן? השפה היא שפה משפטית, לא מקבלים את זה. זה נדחה. כן? אני מאמין לו שהוא אומר שהוא מאמין. למה לא להאמין לו? אבל זה לא עוזר. אינו נאמן לומר שמאמין, או שמאמין לדברי העד. ככה אומרים, דחיישין אנשם העיניו נתן באחרת, ואומר שמאמינה אף על פי שאינו מאמין, ומנדים אותו על שאומר שמאמינה, וגרם לבטל חרם רבנו גרשון. וברור שהשאלה צועקת, כמו שאפשר לומר קודם, מה נעשה עם האנשים הקשרים, הישרים? אלה שרוצים לחיות על פי דין תורה, שרק רוצים לעשות את דין התורה, הם לא מרמים אף אחד וכולי, בעלי תשוב ואמיתיים וכולי, שהוא תמיד היה איש כשר, ואשתו זינתה עם מישהו, עכשיו היא רוצה לחזור בתשובה, והוא, היא אומרת את האמת והוא מאמין לה, הרי איזה פרדוקס זה? תחשבו על, על התוצאה ההלכתית שיוצאת כאן, נשמח אם מישהו רוצה להתייחס לזה, אפשר לו אם אתה רוצה וכולי, התוצאה ההלכתית שיוצאת כאן, איזה פרדוקס, תחשבו, אם הם אנשים חסרי אמון והם לא מאמינים אחד לשני, אז הם יכולים לצאת מזה טוב. אבל אם אנשים יש, או אחרת, אם הם אנשים שלא רוצים לעשות את רצון התורה, אז הם יכולים לצאת מזה טוב. אחרי, נשתוק, אל תספרו, אל תכו. אבל אם אנשים ישרים, הם מאמינים אחד לשני, והם רוצים לעשות את רצון התורה, אז לכאורה הם יצטרכו להתגרש. כלומר, בעלי התשובה הטובים, כן? אלה שמאמינים אחד לשני, אלה שתקנו את היחסים ביניהם, אלה שכבר יש ביניהם שלום בית. כן? ואלה שלא רוצים לעשות, ללכת מסביב, ולא רוצים לעקוף דיני תורה וכו', אלא רוצים לחיות על פי דין תורה, אז היא תספר לו, הוא יאמין לה, כי הוא מאמין לה, כי הוא אומרת אמת. והוא לא מתכוון, הוא לא נותן עיניו באחרת, ולא שום דבר, כי הוא חי איתה, כי הוא מאמין לה, אדם מאמין לאשתו. התוצאה תהיה גירושין. אז, אבל יש כאן דינו של הרמ"א, או ספק, חלק מראשוני אשכנז, כן? שאמרו, התוספות, המורדכי, שאמרו, שמלמדים אותו שלא להאמין, אסור לו להאמין, זה חטא להאמין. כן, ככה מלמדים אותו. זה, הלכה מגיעה כאן לנקודה מאוד מאוד בעייתית. והוא הדין בכל מקום שלא יוכל לגרש בלא דעת האישה. ויש אומרים, עד כדי כך דקופין אותו לשמש עימה. אף על פי שאומר שמאמין לדברי העד. מאחר שהאישה אינה מודה וכו'. טוב, עכשיו כמה הערות, אחרי הרשות האלה כמה הערות, אחרונות, אין כבר קצה הזמן לדין, מה לעשות. אולי הרב שרלו, אתה רוצה להתייחס להוסיף על ה... אתה מסכים לבעיה. חוץ ממה שמצאתי בשיטוט ברשת, יצא לך להשיב על שאלה כזאת עוד? נו, ומה, מה? ומה, מה? כלומר, עשית. שזוג מאוד רוצה לקרות מחדש, נוסיף כל כך שבעולם, כמו שזה התירוץ, לא המחדש. כלומר, שוב, שנבין את הנקודה כאן, בדיוק, כלומר, כאן, ככל שנהיה יותר פורמליים, כלומר, שנלך אל המשנה, עם המשנה האחרונה, ששמה היא נתנה עיניה באחר, למרות שאנחנו יודעים שזה לא נכון, שזה לא באמת, היא אומרת את זה כי זה מה שהיה, נכון? ונחמיר בגלל חרם דרבנו גרשו ונגיד אולי הוא רוצה אחרת וכולי, לראות שזה בכלל לא הסיפור. הם רוצים להיות אנשים קשרים, רוצים לחיות בקשרות. ככל שנהיה יותר פורמליים ונסמוך על דברי משנה האחרונה ועל דברי הראשונים שאולי הוא רוצה לתת נב באחר למרות שזה לא נכון, ככה נוכל לעזור להם.
אם הם רוצים לחיות חיים כשרים. מה זאת אומרת לעזור להם? לעזור להם, פירוש דבר שהם ימשיכו לחיות כאיש ואישה, למרות שהיא זינתה. וזאת בעיה, עכשיו בוא נגיד, בעיה דתית חמורה, כן? אנחנו רוצים, נחשוב, צריך להניח את הבעיות, לפחות בעיות. אנחנו רוצים לעזור לאנשים, אני צריך לשאול את הרב דייחובסקי, עוד אפשר לשאול אותו, נכון? גם שיכול לשאול אותך, כן, מה אתה חושב? רוצים לעזור לאנשים לתקן, לעשות תשובה וכו'. אבל התורה לא נתנה דרך לעשות את זה. האם הרצון שלנו הוא לא נגד רצון התורה? כן. נכון. הרי אנחנו יודעים מה התורה חושבת. עכשיו, אני כתבתי את זה ואני אומר לכם עוד פעם, זה עכשיו המלצה. אני ממש ממליץ, ממליץ מאוד מאוד, לקחת את הנוידה ביהודה הזה, לקרוא אותו מההתחלה עד הסוף. יש שם... אנחנו הרבה פעמים נמתים את הישיבה את החלק השני, את הכפרה. כן, את דיק הפרה. זה בסוף. אבל כל החלק הראשון הארוך, לקרוא אותו בעיון, כן, איזה עבודה שעושה פוסק. אחר כך לקרוא את הדברי חיים שלוקח את אותם מקורות והופך אותם, כאילו ממש, כאילו, את עושה הפוכה. ובסוף לקרוא את רב שלמה זלמן, שחלק הבאתי, כמה דברים היותר פיקטיים הבאתי בתוך הדף, דף קצר רב שלמה זלמן, שהדיון שלו הוא הפוך מהתנועה שרפשר לו ברובו. יצא עכשיו, ומה הוא מתחיל? הוא מתחיל מרב שמעון שקופ, שרב שמעון שקופ אומר בכתובות, תשמעו, שאם האישה באה ואומרת, מה לעשות עכשיו? שואלת אותנו, מה לעשות? מה אני צריכה לעשות? אז אומרים לה, תשמעי, על פי הלכה לא מאמינים לך, והבעל יכול להיות, אבל אני יודעת שאני זיניתי, אני רוצה לחיות על פי דין תורה. אז רב שמעון שקופ כתב, אומרים לה, תברכי. את לא יכולה לחיות איתו, אני רוצה לחיות על פי דין תורה, אסור לך לחיות איתו, תברכי. אני רוצה להיות אישה כשרה ולקיים את רצון התורה, תברכי. שאל השואל את רב שלמה זלמן, אני חושב שזה גיסו, כן, זה ראיתי במקום. שאלה שואלת רב שלמה זלמן, תרתי דסתרי, מה אומרים לה? אומרים לה שהיא לא נאמנת והיא צריכה לחיות איתו, הרי זה היה כתוב במשנה, נכון? או לפי רב שמעון אומרים לו, אומרים לה, תברכי, כי את לא יכולה לחיות איתו באיסור, את יודעת שאת שכבת עם איש. נכון? אז איך אפשר לקיים את זה? אומר רב שלמה זלמן, לא סתירה. ברמה של הדין האובייקטיבי, חז"ל תקנו שאפשר להמשיך לחיות, וזה לא חל על הבעל וכו'. אבל אדם שיודע את האמת, צריך לפעול על פי האמת, היא צריכה לברוח, ככה רב שלמה זלמן אומר. שואל אותו, שואל, אז למה זה לא כתוב בשום מקום? למה הראשון שאמר את זה בהיסטוריה זה רב שמעון? כן? לא כתוב שולחן ערוך, לא כתוב ברמ"א, לא כתוב בראשונים, לא כתוב בתלמוד, לא כתוב בשום מקום. יכול להיות שאף אחד לא חשב על זה שהיא צריכה לברוח במקרה כזה עד רב שמעון? אומר רב שלמה זלמן, לא אומר שאם התשובה היא נכונה או לא, אבל היא מופלאה. הוא אומר, תגיד, אם אדם נותנים לו לאכול חלב, מכריחים אותו, כן? אז ההלכה צריכה להגיד שהוא צריך לברוח אם מכריחים אותו לאכול? זה ברור. אם אדם יודע שהוא חי באיסור, צריך להגיד שצריך ללכת. אם אין לך ברירה ואתה יודע שאתה חי באיסור, תברח. אם אין לך פתרון אחר. זה מה שצריך, ברור שזה מה שצריך לעשות. זה כל כך פשוט. מה, יכול להיות שאישה תחיה באיסור? ואז רב שלמה זלמן מעלה מחשבה הפוכה, ובעימות בין שתי המחשבות האלה אני אסיים. הוא בעצמו מעלה מחשבה הפוכה. הוא אומר, אולי... נכון, עיקר הדין הוא רצון התורה שאיש ואישה לא יחיו. אבל חז"ל הרי תקנו תקנה במשנה האחרונה שלא להאמין לאישה. ולפי הר"ן, הפקיעו את הקידושין בכלל, לפי התוספות גדרו דבר שלא תהיה תקנה, לפי הר"ן בדברים האחרונים שלא משנה, בכל אופן, חז"ל תקנו תקנה שהקידושין מופקעים. עכשיו, מה המשמעות של זה? המשמעות של זה יודעת שיש תקנה של חז"ל שמאפשרת לה לחיות. אומר שלום, אולי לא צריך להתחכם ולעשות את רצון התורה, וצריך לנהוג על פי המשנה. נגיד זה בשפה שלי, שהיא רצון התורה. אז אם אומרים לך שאת לא מאמנת, תעזבי את זה. והוא מתלבט, והדברי חיים מתלבט לפניו, אם אישה שואלת, רגע, אני צריכה להגיד לבעלי, אז יש שתי אפשרויות. אם הבעל יאמין, ומראש מקבלים עליהם שהם יתגרשו, אז הם יתגרשו, אין מה לעשות. אם היא אומרת לו, הוא מאמין וכו', אין מה לעשות. חייבים להתגרש, כן? מה יקרה אם הבעל לא יאמין, היא אומרת, אני יודעת את האמת. כן? אם הבעל לא יאמין לי, נגיד שילמדו אותו, נגיד שילך לרבנים, ידריכו אותו לפני כן, אסור לך להאמין לה. מה אני צריכה לעשות? אומרת, כלומר, אולי כאן האישה צריכה לומר לעצמה, תקנת חז"ל שאת צריכה להמשיך לחיות איתו, אז את לא צריכה לברוח. אז מה זה רצון התורה? תקנת חז"ל במשנה האחרונה בנדרים? או שרצון התורה, שהתורה אמרה, אסורה לבעל ולבועל, וניסויים כאלה לא יכולים להיות. אז נשארנו עם כמה שאלות. הן שאלות טובות, שמעתם קצת בהנהגת ההלכה, מחלוקת הראשונים, יש פה שאלות שלא נכנסתי להן בכלל, שיקולים חיצוניים נוספים, כבוד הבריות וכולי, שנדונים הרבה בדברי האחרונים.